של מנצחים. בווידאו הקודם דיברנו על כך שבאמת אין דבר כזה שאין שליטה. אנחנו חיים בתחושה של חוסר שליטה, כי לכאורה האירועים הם לא נשלטים, אבל באמת האירועים נשלטים, הם מאלף ועד תף, עד קוצו של יוד, נשלטים ועוד איך נשלטים. זה דבר פשוט ובסיסי, וברגע שאנחנו נצליח להפנים אותו, בעצם מה הדיבורים האלה? כל הדיבורים האלה זה, הרבה פעמים כשאנחנו כאילו מרגישים את החוסר שליטה הזה, את החוסר אונים הזה, אז אנחנו מנסים להגיד לעצמנו כל מיני דיבורים, ואנחנו רואים שזה לא עובד, כאילו זה כמו פלסטיק כזה. אבל שימו לב, בפרשת, בקריאת שמע כתוב, היו הדברים האלה על לבבכם. מה זה על לבבכם? זאת אומרת, בלבבכם. מה זה על לבבכם? לא. התפקיד שלנו זה לשים את הדברים על הלב. עוד משפט, ועוד משפט, ועוד חיזוק, ועוד זה. ואז פתאום באיזשהו שלב, הלב נפתח, מתישהו. הלב נפתח, תחת הדברים נכנסים, חלחלים, פתאום נופלים הסימונים, פתאום אתה מרגיש מחובר, פתאום אתה כבר לא מפחד משליטה, פתאום. אז לכן שוב אנחנו חוזרים ואומרים את הדברים האלה. ותגידו את זה גם לעצמכם. יש שליטה. עכשיו, איך מתנהלים בעולם שבמציאות הוא כאילו חסר שליטה? אז תשימו לב, יש חוק מדהים. מדהים, שמסתכל עליו. זה רואים השגחת השם, כאילו זה צריך להיות, איך אפשר. יש דבר כזה פשוט שנקרא סטטיסטיקה. סטטיסטיקה והסתברות. אין חברת ביטוח שתוציא פרמיה אחת לשוק בלי חוק הסטטיסטיקה. מה זה חוק הסטטיסטיקה? זה חוק שמתוך, לא יודע, 1,000 נהגים, רק X יעשו תאונה בכך וכך כסף. אם הכל היה מקרי ובלגן, אי אפשר להוציא שום פרמיה. אבל יש חוקים. הדברים קורים בצורה מאוד מאוד מסודרת בתוך הכאוס ובתוך הבלגן. בתוך הכאוס ובתוך הבלגן. ממילא, כל פעם שאני בא עכשיו להגיד איזה משהו, אז יהיה יותר הגיוני לדבר בצורה הסתברותית. זאת אומרת, למשל עכשיו, לא יודע, נגיד אתה רוצים להשקיע באיזשהו משהו. נגיד, בכלל תחום העסקי, רוצים להשקיע באיזשהו משהו. אז מה ההסתברות שזה יצליח? מה ההסתברות שזה יצליח? ולפי זה אפשר להתנהל. זאת אומרת, אם ההסתברות היא 90%, אז אוקיי, זו הסתברות מאוד גבוהה. אני הולך על זה, את 10% אני משאיר להשם לגמרי. כי אני רוצה שהשם ינהל, אני לא רוצה לנהל את זה בעצמי. ואם זה 70%, יכול להיות שגם אני אלך על זה, אני אשאיר את 30% להשם ינהל. אבל אם זה 30% הצלחה, תשמע, זה לא בטוח שהשם רוצה שאני אתנהל ככה. כן? עכשיו תשימו לב, יש הרבה מאוד מקרים בחיים, זה לא בהשקעות. זה יכול להיות סתם בנהיגה בכביש. זה יכול להיות בטיפולים רפואיים, זה יכול להיות בצורת עבודה עם האישה, או עם הילדים, או עם הבעל, או עם השכנים. מה הסיכוי שזה יעבוד? מה הסיכוי שזה... תמיד לדבר בצורה הסתברותית. מה הסיכוי שזה יעבוד? מה ההסתברות שזה יצליח? ואז ברגע שמתחילים לחשב הסתברויות, פתאום הדברים מתחילים להיות יותר הגיוניים. פתאום, אוקיי, אז קודם כל שום דבר לא ודאי, אבל מה? יש הסתברויות. אז בואו נלך לפי ההסתברויות. אז ההסתברויות בעצם אומרות, שימו לב ככה, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בצורה כזאת שיהיה כאילו כאוס, אבל בתוך הכאוס יש חוקיות סטטיסטית מובהקת שאי אפשר לצאת ממנו. ולכן, אנחנו יכולים לבדוק את העבר ועל פיו לצפות את העתיד. זה בדיוק מה שהסטטיסטיקה עושה, והיא לא טועה אף פעם, כי ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אז ממילא, אם אני מדבר בצורה הסתברותית, אז אני יכול להתנהל בצורה... בווידאו הקודם דיברנו מבחינה רוחנית, עכשיו אני מדבר מבחינה רגשית. אני יכול להתנהל מבחינה רגשית רגוע. למה? כי אם יקרה משהו נדיר, אני עשיתי משהו שהוא 90% אמור להצליח, ו10% הוא לא הצליח, אז זה משמיים 100%. זאת אומרת, אם חס ושלום בן אדם צריך להיפטר, הוא צריך להפסיד כסף, בסדר? אז הוא יעשה את זה בכל מקרה. זה לא בגלל שהוא בחר בסוג של השקעה שאמור להצליח 90%, או 80%, או 75%, 70% גם כן. זה לא מסתבר. ממילא יוצא, שלמה בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ככה? כדי שאנחנו נוכל לתת בו אמון, ולבטוח בו, ולראות את ההשגחה שלו. אנחנו נבחר לעשות את הדברים המסתברים ביותר. למשל, אני רוצה לבחור תלמוד תורה לבן שלי, או בית ספר לבן שלי, או לבת שלי, או גן. מה אני עושה? אני הולך ואני בודק הסתברות, אני לא יודע מי הגננת, ומי תהיה המורה, ומי המלמדים, ומי יהיו הרבנים, ומי יהיו המורים, אני לא יודע מי הם, ומה הגישה שלהם, ואיך הם איתם. אבל אני בא, אני מרגיש את האנשים,
ואני מנסה לחשוב, מה ההסתברות שבן אדם הזה יפעל בצורה כזאת או כזאת? מה ההסתברות שהוא ככה או ככה? ברגע שאני מתחיל לחשוב בצורה הסתברותית, פתאום הדברים מתחילים ליפול במקומות היותר מדויקים, היותר נכונים. ואז ממילא, אני עושה את ההשתדלות שלי, אז אני באמת יכול לעשות את ההשתדלות שלי בצורה לוגית והגיונית ומרגיעה גם. כי בעצם עשיתי את ההשתדלות, וההסתברות הגבוהה היא שכך וכך. מה יקרה בפועל זה השם, אבל זה כבר לא מעניין אותי, זה לא העסק שלי. זה לא עסק, אם מחר עכשיו מחליט לסגור את העולם, זה עסק שלי, זה לא עסק שלי. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, כן? כמובן שהוא עושה הכל לטובתנו, אבל זה כבר לא קשור אלינו. מה שאנחנו יכולים לעשות זה, שוב, זה כלי ראשון, פשוט לחשוב בצורה הסתברותית. זה כלי סתם, כלי לחיים. בווידאו הבא, אנחנו נדבר על עוד נקודה מאוד עמוקה. תודה רבה.